טוב, זהו, אנחנו נתחיל. אז בוקר טוב לכולם ולכולן, שמי נועה, ואני חוקרת מוח. אני עובדת במרכז סגול למוח ותודעה שבמרכז הבינתחומי הרצליה. והיום אנחנו הולכים לדבר על סטרס ממבט מדעי המוח וקצת גם על ההתמודדות איתו. וגם על למה סטרס הוא משהו שחשוב בחיינו, אנחנו קצת מפחדים ממנו, ובשנים האחרונות מדברים הרבה על על הנזקים של סטרס, אבל אנחנו נבין למה הוא חלק בלתי נפרד מהחיים שלנו, ואנחנו לא יכולים להסתדר בלעדיו. אני רק אגיד לטובת מי שמצטרף אלינו רק עכשיו, המפגש יהיה פחות או יותר שעה. אני שמתי את כולם על מיוט, כדי שלא יהיו כל מיני רעשי רקע, אבל הצ'אט שלי פתוח, אז אם יש לכם שאלות או דברים שאתם רוצים לכתוב לי, שתכתבו אותם בצ'אט במהלך ההרצאה, זה דבר אחד. דבר שני, אני מקליטה את ההרצאה לטובת אנשים שלא יכולים להצטרף אליה ורוצים ליהנות מהתכנים, אבל מאחר שאני עכשיו במצב של שיתוף מסך, אז לא רואים אתכם. מבחינת וידאו, כשזה מוקלט עם שיתוף מסך, רואים רק אותי ואת המצגת, אז ככה, התמונות שלכם לא התפרסמו במרחב וירטואלי, ואני גם עושה עריכה של ההרצאה בסוף, ולא יהיו שם שום פרטים אישיים או פרטים מזהים או משהו כזה, אז אין לכם מה לחשוש מזה. זהו, אז אנחנו נתחיל. לפני שככה ניכנס לנושאי ההרצאה, אני כן רוצה לספר לכם קצת על מרכז סגול, כדי שתדעו מי אנחנו ומה אנחנו עושים, וגם כדי שתראו שיש לנו הרבה דברים להציע לכם, גם בשגרה, אבל גם בימי משבר. אז כמו שאמרתי, המרכז שלנו הוא מרכז ששייך לבין תחומי בהרצליה, אנחנו חלק מבית הספר לפסיכולוגיה שם, ואנחנו עושים שלושה דברים עיקריים. הדבר הראשון שאנחנו עושים זה מחקרי מוח. אנשים שעובדים אצלנו במרכז הם חוקרי מוח, אני לא אמרתי, גם אני בעצמי חוקרת מוח, יש לי דוקטורט בחקר מוח באוניברסיטת תל אביב. יש לנו מעבדה, ומגיעים אלינו הרבה מאוד נבדקים, ואנחנו עושים עליהם כל מיני ניסויים, ובמהלך הניסויים אנחנו מחברים אותם לכל מיני מכשירים שמודדים לפעמים את פעילות המוח, לפעמים כל מיני מדדים שמגיעים מהגוף, אני אדבר על זה קצת בהמשך. ובעצם השאלה העיקרית שמחברת את כל המחקרים שאנחנו עושים, זאת השאלה איך אנחנו יכולים באופן אקטיבי לשמור על המוח שלנו בריא לאורך כמה שיותר שנים, מתוך הבנה מחקרית ומדעית ש כשהמוח שלנו בריא, אז גם התודעה שלנו בריאה, וכשהתודעה שלנו בריאה, אז גם הגוף שלנו בריא, כי המוח, הגוף והתודעה, זה בעצם שלושה דברים שמחוברים אחד לשני בקשר שאי אפשר לנתק אותו, וכשאנחנו מטפחים את המוח שלנו, אנחנו בעצם תורמים לבריאות שלנו לא רק ברמת הביולוגיה, אלא גם ברמה הפסיכולוגית. אנחנו בונים חוסן, אנחנו מפתחים יכולות שעוזרות לנו להתמודד יותר טוב עם כל מיני קשיים ואתגרים שאנחנו מתקלים בהם, אז השאלה איך עושים את זה, כן? מה אנחנו יכולים לעשות בשביל המוח שלנו כדי שהוא יישאר בריא, היא שאלה מאוד מאוד חשובה, ואני אגיד שהיא שאלה חשובה בעיקר בשנים האחרונות, או אני אגיד בעשורים האחרונים, כי אנחנו לשמחתנו חיים בעולם מודרני, עם רפואה מודרנית שמאפשרת לנו לחיות עד גילאים מאוד מאוד מבוגרים, היום יש המון המון אנשים שחוצים את גיל 80 ואפילו חוצים את גיל 90, ואנחנו רוצים להגיע לגילאים האלה בצורה הכי טובה האפשרית, אנחנו רוצים עד כמה שאפשר להימנע מכל מיני מחלות שפוגעות במוח, וזה אומר שאנחנו צריכים להפסיק להתייחס למוח שלנו כאל משהו שהוא מובן מאליו, ולהתחיל באמת להבין שכמו שאנחנו עושים פעילות גופנית ואוכלים תזונה בריאה כדי לשמור על הגוף, אנחנו צריכים להשקיע את אותה רמה של אנרגיה גם בלחשוב איך אנחנו שומרים על המוח, ויש לנו היום כל מיני כלים שמאפשרים לנו לעשות את זה, ואני אדבר עליהם במהלך המפגש. מבקשים ממני להסביר בשפה פשוטה מהי תודעה, אז אני רק אגיד שכשאני מדברת על תודעה, אני מדברת בעצם על כל התהליכים המנטליים והפסיכולוגיים שנובעים מהפעילות של המוח.
בסדר, כשאני מדברת על המוח, אני מדברת על הביולוגיה, נוירונים, סינפסות, כל מיני חומרים כימיים שמופרשים שם בפנים, זרמים חשמליים, בסדר, זה המוח. ומתוך המוח, מתוך כל אותם תהליכים ביולוגיים, נוצרים תהליכים פסיכולוגיים, כמו מחשבות, רגשות, זיכרונות, תפיסת העצמי, כל הדברים הסובייקטיביים האלה. וכשאני אומרת תודה, אני מדברת בעצם על העולם הזה, העולם הפנימי, המנטלי, הפסיכולוגי שלנו. אוקיי? אז העולם הזה נוצר כתוצאה מפעילות המוח, ולכן כשהמוח בריא, אז גם התודעה בריאה וגם הגוף בריא. אז זה קצת לגבי מה שאנחנו עושים ברמת המחקר. מעבר למחקר, אנחנו עושים גם פעילות בקהילה או פעילות חברתית. אנחנו עובדים היום בעיקר מול מערכת החינוך. יש לנו תוכנית שנקראת תוכנית בית ספר סגול, וזו תוכנית שבמהלכה אנחנו מצטרפים לבתי ספר, עובדים עם המורים, ומעבירים אותם כל מיני השתלמויות וקורסים ופעילויות, שהמטרה שלהם היא להכניס ידע מחקר מוח לתוך בתי הספר, כי חקר מוח יכול להגיד לנו הרבה על חינוך. אנחנו, מעבר לידע על חקר מוח, אנחנו גם מכניסים לתוך בתי הספר תוכניות שמבוססות על תרגולי מיינדפולנס. אני מניחה שחלקכם שמעתם, לטובת מי שלא, מיינדפולנס זה בעצם איזשהו תרגול מוחי, מנטלי, שנחקר הרבה מאוד בעשורים האחרונים, ויש הרבה מחקרים שמראים שהוא תרגול שמאוד מאוד שומר על המוח בריא. התרגול הזה מבוסס על מדיטציה, והוא הגיע לעולם המערבי לפני כ-30-40 שנה, אפילו קצת יותר, ובאמת אנשים בעולם המערבי ככה אימצו אותו כבאמת אימון שעוזר לשמור על המוח בריא, אימון שעוזר לעבוד עם העולם הפנימי הפסיכולוגי, גם על זה אני אדבר. אז אנחנו משתמשים במיינדפולנס בעצם כאיזשהו כלי לאימון מוחי ואימון מנטלי, ואנחנו מציעים לבתי ספר לקחת את הכלי הזה ולהכניס אותו גם לעבודה של המורים וגם כמובן בתוך הכיתות עם התלמידים, זה מה שאנחנו עושים. באמת מתוך מטרה להפוך את בית ספר למרחב שתומך בהתפתחות ובסגסוג ובצמיחה, גם של תלמידים וגם של מורים ומורות כמובן. והדבר האחרון שאנחנו עושים זה הפצת ידע לקהל הרחב, מתוך מטרה שהידע שאנחנו צוברים מחקר מוח, שהוא לא יישאר בתוך המעבדה או בתוך האקדמיה, אלא שהידע הזה יצא החוצה ויגיע לכמה שיותר אנשים, כי הידע הזה אפשר לגזור ממנו הרבה מאוד תובנות פרקטיות ויישומיות לאופן שבו אנחנו חיים את החיים שלנו, להרגלים שלנו וכולי. במסגרת הזאת יש לנו הרצאות, יש לנו הרבה פודקאסטים, כל מיני סרטונים מצולמים. אני בסוף אכתוב לכם בצ'אט לינקים ליוטיוב שלנו ולפייסבוק ולאתר שלנו, ושם אתם תוכלו למצוא המון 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 חומרים מעניינים על המוח, מונגשים בעברית, בשפה ברורה, שאין צורך ברקע מחקרי בשביל ליהנות מהם. זהו, זאת הקדמה קצת ארוכה עלינו, אז עכשיו אתם יודעים מה המרכז שלנו עושה ומה אני עושה שם. עכשיו אנחנו נתחיל, ואני רוצה שנתחיל באיזשהו תרגיל קטן. אנחנו נעשה תרגיל פתיחה, ואחרי זה אנחנו גם נעשה תרגיל סיום, כשנגיע לסוף. אז אני רוצה שנעשה תרגיל קטן, ובתרגיל הזה אני רוצה שתנסו לחשוב על הדבר שהכי מטריד אתכם כרגע. בסדר? הדבר שהכי מטריד אתכם כרגע, זה יכול להיות קשור לקורונה, אבל לא חייב להיות, יכול להיות שמטרידים אתכם גם דברים שלא קשורים לקורונה. ואני רוצה שתנסו לשים לב, כשאתם חושבים על חושבים וחושבות על הדבר הזה שמטריד, מה זה עושה? איזה רגשות עולים כתוצאה מהמחשבה על הדבר המטריד, ומה קורה בגוף? בסדר? איזה תחושות גופניות יש, אם יש. אז אני אתן לכם דקה או שתיים, ואז אנחנו נעשה איזה שיתוף קצר. אוקיי. אז אני אשמח אם יש אנשים שרוצים לשתף בצ'אט, שוב פעם, אני לא אקריא את השם שלכם, אנחנו נשמור על זה אנונימי,
ואני רואה שמישהי כבר כתבה לי, אבל אולי אני אתחיל עם שיתוף משלי. הדבר שהכי מטריד אותי בימים האלה זה בעיקר דאגה להורים שלי. יש לי שני הורים בריאים, בשמחתי, אבל כבר מבוגרים ונחשבים לחלק מאוכלוסיית הסיכון. והבריאות שלהם מטרידה אותי, ויותר מהבריאות שלהם גם המחשבה שהם עכשיו באמת ככה יושבים להם לבד בבית, ואנחנו לא יכולים להיפגש איתם אלא דרך הזום. וכשאני חושבת על זה, אז זה עושה לי לא נעים בבטן, וזה עושה לי כזאת תחושה של מחנק בגרון, שאלה התחושות שבדרך כלל מתעוררות אצלי כשאני חושבת על דברים שמטרידים אותי. זה השיתוף שלי. אני אספר לכם קצת מה אנשים כותבים לי בצ'אט. אז מישהי אומרת, איך להחזיר את התלמידים לשגרה של אחרי הקורונה, כן? כשהעולם יחזור להיות עולם נורמלי. איך, לא רק תלמידים, איך כולנו נצליח ככה לחזור לשגרה. וזה מעורר אצלה תחושות גופניות של חוסר מנוחה, ומחשבות כמו איך נערכים, האם זה ייקח זמן, לא אם כולם נצליח וכולי. מישהי אחרת כותבת לי תחושת לחץ, אי ודאות וחוסר שליטה, כותבים לי עצב, כותבים לי הריחוק הפיזי מאנשים ומחברת אנשים ומהילדים בגן שאני עובדת איתם, מורים, וזה גורם לגוף להתכווץ ולרגשות של צער וכאב. כותבים לי תחושת לחץ בחזה, מחנק בגרון, רצון להתרחק מהתחושה הזאת, נכון? זה בדרך כלל תחושות לא נעימות שאנחנו רוצים לברוח מהן. ועוד מישהי כותבת, הדאגה להוריי, שנראה שהם חולים יותר מהישיבה בבית מאשר מהקורונה, והדאגה לביתי שבהיריון מתקדם, האם היא תגיע ללדת לבד ברגע המאושר בחיי או בחיינו. אז קודם כל, תודה רבה על ככה על השיתופים ועל הכנות. ואכן, הדאגות האלה, אני חושבת, ככה מלוות את כולנו, אם זה דאגה לילדים, אם זה דאגה להורים מבוגרים, אפילו דאגות לפרנסה, עכשיו יש הרבה אנשים שאיבדו את מקום העבודה שלהם וכולי, ובאמת כל התחושות שמתארים פה, גם מה שאני אמרתי, תחושה לא נעימה בבטן ומחנק בגרון, ואנשים כותבים פה קיבוץ ורגשות של צער וכאב, רצון לברוח, רצון להתרחק, לברוח מהמחשבות האלה, כל הדברים האלה שאנחנו מתארים, זה בגדול מה שאנחנו קוראים לו סטרס. וזה משהו שאנחנו חווים אותו לא רק באמת ברגעים של משבר, ועכשיו יש מסביבנו משבר מאוד משמעותי, תקופה בכלל לא פשוטה להתמודדות, אבל כולנו מכירים את התחושות האלה גם מחיי היום-יום, תחושות שעולות לנו ביחס להמון המון דברים שמטרידים אותנו, גם דברים קטנים וגם דברים גדולים. ובאמת, כשאנחנו חווים סטרס, אנחנו חווים אותו גם ברמה הפסיכולוגית, כשהרמה הפסיכולוגית זה יותר המחשבות שאנחנו מתעסקים איתן, ואני אדבר על זה הרבה, כי מחשבות גורם סטרס מאוד משמעותי בחיים שלנו כבני אדם. אז לסטרס יש גם את הממד הפסיכולוגי של המחשבות, שאנחנו מתעסקים איתן שוב פעם, שוב פעם, שוב פעם, וגם את הממד הגופני, הפיזיולוגי, של התחושות שעולות לנו מהגוף כשאנחנו במצב של סטרס. אנחנו נראה ששני הדברים האלה קשורים אחד לשני, ונבין באמת איך הם נוצרים ולמה הם נוצרים ברמת המוח. אז באמת ככה תודה שוב לכל מי ששיתף. זה תרגיל שהוא קצת, כאילו זה לא פייר שאני עושה את זה, כי גם ככה אנחנו בתקופה קשה, ואני עוד מבקשת מכם לחשוב על דברים שמטרידים אתכם וזה לא נעים. בגלל זה אנחנו נסיים את ההרצאה באיזשהו תרגיל שאני מקווה שיעשה ההפך, תרגיל שיעזור קצת להירגע ולהעלות רגשות ותחושות נעימות יותר. אז אני רוצה קצת לדבר על מאיפה בכלל המושג הזה סטרס הגיע ומתי התחילו לחקור אותו בעולם הביולוגיה והפסיכולוגיה. והתמונה שאתם רואים זו תמונה של חוקר בשם הנס סליה, שנפטר אי שם בתחילת ה-80, והוא נחשב לאבא של תחום חקר הסטרס. הוא בעצם היה הראשון שזיהה שכשאנחנו מתמודדים עם איזשהו אתגר או עם איזשהו מצב שאנחנו תופסים אותו כמצב שמאיים עלינו, נוצרת בגוף ובמוח שלנו איזושהי תגובה מאורגנת, שהמטרה שלה היא לעזור לנו להתמודד עם המצב הזה. והתגובה הזאת יכולה מצד אחד לעזור לנו, אבל במקרים מסוימים יכולה גם לפגוע בנו ובבריאות שלנו. הסיפור שלו הוא מעניין, אז אני אספר לכם אותו בקצרה.
סליה בעצם סיים את הדוקטורט שלו איפשהו באירופה, ואז נסע לקנדה לפתוח מעבדה, אבל הוא לא כך היה סגור על מה הוא רוצה לחקור, לא היה לו רעיון למחקר, הוא היה מסתובב במסדרונות של האוניברסיטה וככה מגרד בראש ומתלבט, מה אני יכול לחקור. ביום אחד ניגש אליו אחד הקולגות שלו ואמר לו, תשמע, אני הצלחתי לבודד איזשהו חומר כימי מגוף של חולדה, אני לא כך יודע מה החומר הזה עושה, ושמעתי שאתה מחפש נושא למחקר, אז בוא תיקח את החומר הזה ותנסה לבדוק מה המטרה שלו. סליה מאוד שמח ולקח את החומר הזה, אסף קבוצה של חולדות, ובמשך משהו כמו שבועיים, פעם ביום, הזריק להם את החומר הזה, ועקב אחרי ההתנהגות והתגובות הגופניות שלהם, בשביל להבין מה זה החומר הזה ומה הוא עושה. אני מזכרה לכם, זה היה לפני המון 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 שנים, כשההבנה שלנו לגבי הכימיה של המוח והגוף הייתה הרבה פחות מתקדמת ממה שהיא היום. אז הוא מזריק את החומר הזה לחולדות, והוא עוקב אחריהם, והוא רואה שמיום ליום המצב של החולדות הולך ומדרדר. המצב הגופני שלהם מדרדר, הן מפסיקות לאכול, הן נהיות רזות, הן מפסיקות לנקות את עצמן, והפרווה שלהם נהיית מין מוזנחת כזאת. יש להם כל מיני שינויים גופניים לא טובים, וחלק מהם בסוף הניסוי מגיעות למצב גופני מאוד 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 ירוד. אז הוא שמח, לא בגלל המצב של החולדות, אלא כי הוא חשב שהוא גילה פה איזשהו חומר שעושה נזקים בגוף, ועכשיו אפשר יהיה לחקור את החומר הזה ולפענח מה הוא עושה בדיוק. ואז הוא החליט לעשות עוד ניסוי, ובניסוי השני הוא עושה אותו דבר, רק שהפעם הוא הוסיף מה שנקרא קבוצת ביקורת. כי בניסוי הראשון כל החולדות שהוא עבד איתן קיבלו את החומר. בניסוי השני, שוב פעם לקח קבוצה של חולדות, חילק אותם לשתיים, קבוצה אחת קיבלה את אותו חומר למשך משהו כמו שבועיים, והקבוצה השנייה קיבלה פלסבו. זאת אומרת, הוא הזריק להם איזושהי תמיסה שאין לה שום השפעה, ואת זה חייבים לעשות במחקרים כדי לדעת שבאמת הטיפול או ההתערבות שאנחנו עושים זה מה שמשפיע ולא כל מיני דברים אחרים. והוא מתחיל לעקוב אחרי החולדות, ולהפתעתו הרבה, בניגוד לכל הציפיות שלו, הוא מגלה ששתי הקבוצות מתנהגות בדיוק אותו דבר. זאת אומרת, גם החולדות שמקבלות את החומר המקורי, וגם החולדות שמקבלות את הפלסבו, את הטיפול דמה, בדיוק אותן תופעות שהוא ראה קודם, מצב גופני שהולך ומדרדר, פרווה מוזנחת, בעיות גופניות, ובאופן כללי החולדות הולכות ונהיות יותר ויותר חולות. בהתחלה הוא לא הבין מה קורה, הוא אמר איך זה יכול להיות, הרי יש פה קבוצת ביקורת, לא הזרקתי לה שום חומר שאמור להזיק, ואז ככה נדלקה לו איזה נורה מעל הראש, והוא הבין שמה שגרם לתופעות אצל החולדות בניסוי שלו, בכלל לא היה החומר שהוא הזריק, אלא הוא עצמו. ומסתבר שסליה הוא אמנם היה חוקר טוב ואיש מאוד חכם, הוא לא כל כך היה טוב בלהתעסק עם חולדות, וההזרקות היומיות שהוא עשה לחולדות היו בשבילם לחץ אדיר, ותחשבו שהוא הזריק להם כל יום על פני שבועיים, זה אומר שבמשך שבועיים הם נחשפו שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם ושוב פעם לאיזשהו גורם לחץ, והלחץ הזה פגע בתפקוד הגופני שלהם והזיק להם מאוד, ואז סליה בעצם הבין, כמו שאמרתי קודם, שכשאנחנו ניצבים לפני איזשהו מצב מאיים, ועבור החולדות המצב המאיים היה האיש המפחיד הזה שבא כל יום לדקור אותנו, אז כשאנחנו ניצבים בפני מצב מאיים, הגוף שלנו מייצר איזושהי תגובה מאורגנת, שהוא נתן לה את השם תגובת הסטרס. עכשיו, אני מספר את הסיפור הזה רק בשביל להראות לכם שלפעמים במחקר צריך יותר מזל משכל, וגם שסליה ידע לעשות לימונדה מלימונים, כי היה לו ניסוי שלא הצליח, אבל הוא בכל זאת היה חכם מספיק בשביל להבין את המשמעויות של הניסוי הזה, והוא בעצם זה שהתחיל לחקור את תגובות הסטרס ברמה הביולוגית. הוא לקח את המילה סטרס בכלל מעולם הפיזיקה. סטרס, כשמדברים על סטרס בעולם הפיזיקה וההנדסה, סטרס זה בעצם הכוח שאנחנו מפעילים על איזשהו משטח, וככל שהמשטח יותר חזק, אפשר להפעיל עליו יותר כוח. זאת אומרת, העמידות שלו לסטרס היא יותר גבוהה. וסליה אמר שגם אנחנו כבני אדם, כשמופעל עלינו לחץ, יש לנו איזושהי עמידות, כולנו מסוגלים להתמודד עם רמה מסוימת של לחץ, אבל באיזשהו שלב, כשהלחץ הזה נהיה יותר מדי חזק, כמו משטח שיכול להתרסק לרסיסים, גם אנחנו, אם מופעל עלינו לחץ חזק מדי, יכולים להיפגע ממנו. אז משם בעצם הגיע המונח הזה של סטרס. אז מימיו של סליה ועד היום כבר למדנו הרבה מאוד על תגובת הסטרס ועל התפקיד שלה בחיים שלנו, ואנחנו מבינים הבנה מאוד חשובה,
שאיתה אני תמיד מתחילה את ההרצאות, של סטרס יש תפקיד מאוד חשוב בחיים שלנו, כי כמו שאמרתי, המטרה שלו זה בעצם לארגן את הגוף ואת המוח לטובת התמודדות עם איזשהו איום. אוקיי? איום שמסכן את החיים שלנו, איום שמסכן את הרווחה הנפשית שלנו, משהו שאנחנו תופסים אותו כגורם שיכול להזיק ולפגוע. והתגובה המאורגנת הזאת של המוח והגוף מייצרת בעצם תגובות שביחס לסטרס שאנחנו מתמודדים איתו, הן בסך הכל תגובות טובות. ויש מחקרים שמראים שכשאנחנו בסטרס, תכף אני אשים כוכבית, אבל יש מחקרים שמראים שכשאנחנו בסטרס, הרבה פעמים כל מיני מערכות בגוף שלנו מתחילות לתפקד בצורה יותר טובה. למשל, במצבים מסוימים של סטרס, מערכת החיסון עובדת יותר טוב. מערכת החיסון יש לה איזשהו אלמנט של כאילו איזושהי התחזקות, שוב פעם, מתוך מטרה להגן על הגוף מפני איזושהי פגיעה. יש כל מיני מחקרים שמראים שבמצבים מסוימים של סטרס, מבחינה קוגניטיבית, אנחנו יותר חדים, יותר קל לנו לנהל את הקשב שלנו, יותר קל לנו ללמוד, יותר קל לנו לייצר זיכרונות, בסדר? אז בסך הכל, תגובת הסטרס, בהרבה מקרים, משפרת את התפקוד, ושוב, זה הגיוני, כי היא אמורה לעזור לנו להתמודד עם איזשהו מצב מאיים, ובמצב הזה אנחנו צריכים שהגוף שלנו יהיה מוכן, אנחנו צריכים לחשוב מהר, להגיב מהר, ובצורה יעילה, וכולי. עכשיו, אני אומרת לכם את זה בביטחון, לא רק מתוך מחקרים על אנשים בריאים, אלא גם מתוך זה שיש כל מיני תסמונות, מצבים רפואיים די נדירים, אבל קיימים, שבהם אנשים פשוט לא מסוגלים לייצר תגובת סטרס. בגלל כל מיני בעיות גופניות, המוח והגוף שלהם לא מסוגלים להיכנס לתגובת סטרס באופן מאורגן ומסודר, ואנשים האלה מאוד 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 מתקשים להתמודד עם מצבי איום וחירום. אז למשל, אחד מהמצבים האלה זה מחלה שנקראת מחלת אדיסון, ועוד מצב רפואי שמאופיין בחוסר יכולת לייצר סטרס, זה איזשהו סינדרום, תסמונת שנקראת תסמונת שיידרייגר. ואם מסתכלים על אנשים שיש להם מחלת אדיסון או סינדרום שיידרייגר, אז רואים שכשהם מתמודדים עם איזשהו מצב של איום, הם פשוט לא מסוגלים להסתדר איתו, הגוף שלהם פיזית יכול לקרוס מהמצבים האלה, כי הוא לא מצליח לארגן את המשאבים שמאפשרים התמודדות, בסדר? אז בסך הכל, סטרס הוא, שוב, עם כוכבית, בגדול, הוא דבר חיובי, הוא תומך בהתמודדות שלנו עם העולם ועם כל מיני אתגרים, ואני אומרת את זה כי הרבה אנשים, יש להם איזושהי שאיפה, שאיפה לא ריאלית, שאנחנו לעולם לא נוכל להשיג אותה, והיא השאיפה לחיים נטולי סטרס. אין דבר כזה, אוקיי? אין מה לעשות, החיים מזמנים לנו כל מיני התנסויות, חלק מההתנסויות האלה יותר מלחיצות, יותר מאתגרות, ובמצבים האלה אנחנו לא יכולים, גם אם ננסה מהיום ועד מחר, אנחנו לא מסוגלים לבטל את תגובות הסטרס, אנחנו גם לא רוצים שזה יקרה, כי כמו שדברתי לכם הרגע, התגובות האלה בסך הכל תורמות להתמודדות שלנו עם העולם, ולכן לא צריך לפחד מסטרס. בסדר? שוב פעם, חלק טבעי מהביולוגיה שלנו ומהפסיכולוגיה שלנו, צריך לקבל את זה כעוד משהו מהמורכבות האנושית. איפה מתחילה הבעיה? ופה אני הולכת לענות לכל מיני הערות שכתבו לי, כן? שאלו אותי, האם כשאני מדברת על הצד החיובי של סטרס, אני מתכוונת לרמות נמוכות ולא גבוהות שלו, ושואלים אותי, כן, אנחנו בכל זאת יודעים שכשאנחנו בסטרס זה יכול לפגוע בגוף וכו'. אז עכשיו אני בעצם מגיעה לעשות את ההבחנה בין מתי סטרס עוזר לנו ותומך בנו, ומתי הוא מתחיל להזיק, אוקיי? אז כשאנחנו מדברים על סטרס, אנחנו יכולים לחלק אותו לשני סוגים של סטרס. יש מה שנקרא סטרס קצר טווח, או בז'רגון המקצועי קוראים לו סטרס אקוטי. וכשאנחנו מדברים על סטרס אקוטי או סטרס קצר טווח, אנחנו מדברים על סטרס שמתעורר בתגובה לאיום, שעכשיו אני נמצאת בנוכחותו ושאני כרגע צריכה להתמודד איתו. אבל ברגע שהאיום הזה נגמר, תגובת הסטרס האקוטית יורדת, ואני חוזרת למצב מאוזן, גם מבחינה גופנית ומוחית, וגם מבחינה פסיכולוגית. אז במצבים כאלה של סטרס קצר, עכשיו שוב, מה זה קצר? קצר זה יכול להיות עניין של דקות או שעות, משהו כזה. כשאנחנו נמצאים בסטרס אקוטי, בסטרס קצר, אנחנו רואים את כל ההשפעות החיוביות, כן? הקשב מתחדד, הזיכרון והלמידה מתחדדים, מערכת החיסון מתחזקת וכו'. הבעיה מתחילה
כשאנחנו עוברים ממצב של סטרס אקוטי למצב של סטרס ארוך טווח, שנקרא סטרס כרוני, ובאנגלית אפילו לפעמים קוראים לו טוקסיק סטרס, זאת אומרת סטרס רעיל. תכף אני אסביר למה. אז כשאנחנו מדברים על סטרס כרוני, אנחנו בעצם מדברים על איזושהי תגובת לחץ, אני אגיד סטרס ולחץ זה אותו דבר, אנחנו מדברים על איזושהי תגובת לחץ, שיכול להיות שבהתחלה היא כן התעוררה לאיזשהו איום אמיתי שעכשיו קיים בעולם, אבל מכל מיני סיבות שתכף נדבר עליהן, ברגע שהאיום הזה נגמר, תגובת הסטרס לא מצליחה לרדת, ואנחנו בעצם נשארים במצב של סטרס לזמן ארוך. זמן ארוך יכול להיות ימים שלמים, שבועות, חודשים, ואצל אנשים מסוימים במצבים קיצוניים, ויכול להיות גם עניין של שנים. ופה מתחילה הבעיה, כי כשאנחנו עוברים מסטרס קצר לסטרס כרוני, ברגע שתגובת הסטרס הופכת להיות ממושכת, אז המערכות הגופניות שמשתתפות בה מתחילות לאט לאט להישחק, אוקיי? אז תכף נדבר קצת על ההשפעות, על מערכות גופניות ספציפיות, אבל בגדול כשאנחנו נכנסים לאיזשהו מצב של סטרס ממושך, הגוף בעצם לאט לאט מתעייף או מתקשה לתחזק את כל המערכות שעובדות בקצב גבוה בשביל להגיב למצב של סטרס, ואז אנחנו מתחילים לראות את ההשפעות השליליות של הדבר הזה. עכשיו, למה קוראים לזה טוקסיק סטרס? למה קוראים לזה סטרס רעיל? כי אנחנו יודעים היום, לפחות בעולם המערבי, איפה שנעשים רוב המחקרים על סטרס, שאם אנחנו שואלים ממה אנשים לרוב מתים, בסדר? לא כשיש קורונה, קורונה זה שחקן חדש במגרש, אבל בימי שגרה, כשאנחנו מסתכלים על אנשים בעולם המערבי בחברות שפע, ואנחנו שואלים ממה אנשים נוטים למות, אנחנו רואים שאנשים נוטים למות ממשפחה שלמה של מחלות, שאנחנו יודעים היום שאלה מחלות שנובעות מחשיפה לסטרס ממושך, שזה יכול להיות מחלות שקשורות ללחץ דם גבוה, מחלות כמו שבץ, מחלות שקשורות למטאבוליזם שלנו כמו סכרת, הרבה מאוד מחלות שקשורות לניוון של המוח, אלצהיימר, כל מיני דימנציות, אלה מחלות שאנחנו יודעים שהסיכון לחטוף אותה, לקבל אותם עולה אם נחשפים לסטרס ממושך. ואני אתן פה איזושהי מטאפורה שאם חושבים על זה, זה כמו שאנחנו כל יום, אם אנחנו בסטרס כרוני, זה מטאפורה קצת קשה, אז אני מתנצלת, אבל זה כאילו שכל יום מישהו לוקח איזה טיפה קטנה, כמות קטנטנה של רעל, ושם לנו אותה בתוך הכוס. עכשיו, הכמות הקטנטנה הזאת בשני עצמה, היא לא עושה לנו כלום. אבל אם אנחנו נשתה מהרעל הזה יום אחרי יום, אחרי יום, אחרי יום, אחרי יום, אחרי יום, הנזקים של הרעל לאט לאט הולכים ומצטברים, ואחרי הרבה מאוד שנים אנחנו נראה את ההשפעות. בסדר? אז אפשר להתייחס לסטרס כרוני כמו מין דבר כזה שבקטנה לא מיד רואים את ההשפעות שלו, אבל לאט לאט, כשההשפעות שלו הולכות ומצטברות, אז כשאנחנו נגיע לגיל מסוים, אנחנו נראה את כל הבעיות הגופניות. ודרך אגב, אם הסטרס הכרוני הזה הוא מאוד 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 משמעותי, והוא מתחיל למשל בגילאים מאוד צעירים, אז לפעמים לא צריך לחכות לגיל הזקנה בשביל לראות את ההשפעות שלו, אלא אפשר לראות את ההשפעות שלו בגילאים יותר צעירים. בסדר, אבל זה באמת במצבים שהם מאוד מאוד קיצוניים, אוקיי? אז אני רוצה עכשיו להקדיש רגע לשאלה, למה אנחנו כבני אדם מאוד מאוד רגישים להשפעות של סטרס? ולמה אנחנו כבני אדם מאוד מאוד טובים, טובים במרכאות, בלהכניס את עצמנו לסטרס כרוני, אוקיי? ואנחנו צריכים להגיד תודה, שוב במרכאות, למוח שלנו, שיש לו מאפיינים ייחודיים שכנראה לא קיימים, או קיימים פחות אצל בעלי חיים אחרים. אז אני מתחילה פה בעצם מהשאלה, שנראית לכם אולי קצת מוזרה, למה לזברות אין אולקוס? אז מסתבר, וזה גם מכל מיני מחקרים, שבאמת כשמסתכלים על זברות או על חיות אחרות שחיות בטבע, הן כמעט ולא נוטות לסבול ממחלות שקשורות לסטרס. בסדר? באמת, זברות זה מאוד נדיר שיש להם אולקוס, זה מאוד נדיר שהן מתות משבץ והתקפי לב וכל מיני דברים כאלה. דרך אגב, גם זברות שמגיעות לגיל זקנה, כן? כי אפשר להגיד, טוב, זה לא חוכמה, כי הן מתות בגיל צעיר כי טורפים אותן, אבל גם זברות שמגיעות לגיל זקנה, הן בדרך כלל די נקיות ממחלות שקשורות לסטרס. שוב, לא רק זברות, עוד כל מיני בעלי חיים אחרים.
עכשיו, הדבר הזה הוא קצת מוזר, כי אם אנחנו חושבים על החיים של הזברות, החיים של הזברות הם מלאים בסטרס, וסטרס אמיתי, סטרס מסכן חיים, כן? כי הזברה עומדת עם החברות שלה בסוואנה באפריקה ומלחכת עשב, ופתאום באה חבורה של לביות, והן מתחילות לרדוף אחרי הזברות, ויכול להיות שאחת הזברות אפילו נטרפת, כן? ואז הלוויות לוקחות את הגופה שלה וסוחבות אותה משם, ואם אנחנו מסתכלים עכשיו על הזברות, מה אנחנו נראה שהן עושות? הזברות עומדות, מתנערות, ואחרי שהן מסיימות להתנער, הן פשוט מורידות את הראש וממשיכות לאכול, ואחרי חצי שעה, מבחינתם, כאילו לא קרה כלום, הן ממשיכות בחיים שלהן, כרגיל, ואם נמדוד מה קורה להן בגוף, אנחנו נראה שהלחץ עבר מהר מאוד, והגוף התאזן מהר מאוד. וזה בגלל שהזברות יודעות לעשות משהו שאנחנו לא יודעים לעשות, וזה נקרא לשחרר. מה זה אומר לשחרר? זה אומר לשחרר את המחשבות שקשורות לאירוע המלחיץ ברגע שהוא נגמר. מבחינת הזברה, ברגע שהמרדף נגמר והיא נשארה בחיים, זהו. אני מנחשת, כן, לא יודעת לדבר עם זברות, אבל נראה שזה ההסבר. הזברה לא מתחילה להתעסק במחשבות ואומרת, וואו, וואו, זה היה כל כך מפחיד, אלוהים שישמור, ומה יקרה מחר, ומה יקרה מחרתיים, ואיך אני אחיה ככה, אם כל יום ירדפו אחרי, הם לא עושות את הדברים, אלא זה נגמר, מבחינתם זהו, הסכנה חלפה, חוזרים למציאות של הכאן ועכשיו, ממשיכים לאכול והכל בסדר. אנחנו מאוד מאוד מתקשים לעשות את הדבר הזה, בשבילנו הדבר הזה הוא מאוד מאוד קשה, וזה בגלל המוח שלנו, ואני אסביר. המוח שלנו, יש לו חלק קדמי, מה שנקרא אונת המצח, כן? החלק הקדמי של קליפת המוח, באנגלית זה נקרא הקורטקס הפרונטלי. הקורטקס הפרונטלי הוא אזור שאצל בני אדם הוא גדול מאוד, גם ביחס לשאר המוח שלנו, וגם אם אנחנו משווים את הגודל שלו לבעלי חיים אחרים, הוא ענק ביחס לבעלי חיים אחרים. והאזור הזה הוא בעצם אזור שקשור לתפקודים קוגנטיביים גבוהים, ליכולת שלנו לתכנן תוכניות ולחשוב על העתיד ולבנות אסטרטגיות ולעשות חשיבה מופשטת. עכשיו, האזור הזה הוא נפלא, והוא הסיבה שבזכותו אנחנו כבני אדם באמת התפתחנו בצורה כל כך מדהימה, ויש לנו באמת יכולות מחשבתיות מאוד מאוד מורכבות, אבל אנחנו משלמים איזשהו מחיר על היכולות האלה, כי מה שהקורטקס שלנו אוהב לעשות, זה להתעסק עם מחשבות. אוקיי? זה התפקיד שלו, שזהו שם, להתעסק עם מחשבות. ואנחנו, יש לנו נטייה טבעית להתעסק גם עם מחשבות על דברים שקרו לנו פעם, וגם עם מחשבות על דברים שהולכים לקרות בעתיד. זה חלק מהצורך שלנו כל הזמן להתכונן לעתיד ולהיות מוכנים וכו'. ויש לנו נטייה לזרום עם המחשבות האלה הרבה פעמים למקומות שמטרידים אותנו. בסדר? עכשיו, אני לא בכדי שמתי פה תמונה של מישהי בחוף הים, בחופש. אני יכולה לתת לכם דוגמה מהחיים שלי. אני יכולה לצאת לחופש, בסדר? לנסוע לחוץ לארץ, לאיזשהו מקום מדהים, לשבת שם על חוף הים, בכיסא נוח, עם שייק אננס ביד, בסדר? ובחצי שעה או בשעה הראשונה אני אשכב שם, הכל יהיה מעולה, ואני אגיד לעצמי, וואי, איזה יופי. איזה כיף שאני יכולה לנסוע למקומות כאלה, וכמה יפה פה, ולולולה. ואחרי חצי שעה, מה שבדרך כלל מתחיל לקרות, זה שהמחשבות שלי מתחילות לקחת אותי לעוד שבועיים, ליום שבו החופשה תיגמר ואני אחזור לעבודה. ואז אני מתחילה לחשוב על כמות המיילים שהצטברו לי באינבוקס, ועל כמות המטלות שאני אצטרך להשלים על חשבון זה שהייתי בחופש, ועל כמה אני אהיה עמוסה, ועל כמה אני אצטרך לעבוד עד מאוחר, ואלוהים ישמור, בשביל מה צריך את זה, למה בכלל יצאתי לחופש, עדיף לא לצאת לחופש בשביל לא להתעסק, וככה אני נכנסת למין שרשרת מחשבות. מבחינת המוח שלי, אני עכשיו מתעסקת עם דברים שמהווים איום על הרווחה הנפשית שלי, ותוך כמה דקות הגוף שלי נכנס למצב של סטרס, כי המוח שלי לא כל כך טוב בלהבחין בין סטרס שקשור למשהו שקורה עכשיו, ממש, לבין סטרס שהוא מדומיין, כן? כי אני בסך הכל חושבת על עוד שבועיים, על אירועים שעוד לא התרחשו, אני לא יודעת אם הם התרחשו, יכול להיות שאני אחזור לעבודה והכל יהיה בסדר. אבל עצם המחשבה על מה יהיה אם, היא בעצם יכולה להכניס אותנו לסטרס, אוקיי? אז בגלל הנטייה של המוח שלנו להתעסק עם מחשבות, ובגלל שאנחנו לא כך יודעים לשחרר, ובגלל שאנחנו כל הזמן מוטרדים מדברים שקרו לנו ומדברים שיקרו לנו, ואנחנו לא כל כך טובים בלהיות בכאן ובעכשיו,
אנחנו מאוד פגיעים להשפעות של סטרס, ותראו, החיים בעידן המודרני הם באמת חיים שמזמנים לנו הרבה מאוד הזדמנויות למחשבות שמעוררות סטרס, כי אנחנו כולנו אנשים מאוד מאוד עסוקים, יש לנו המון המון מטלות ומשימות, ובאופן טבעי זה מעורר איזושהי רמה של סטרס כרוני. ואני רוצה להגיד שזה לא טוב מצד אחד, מצד שני לא צריך להיכנס עכשיו ללחץ, לפעמים אנחנו בסטרס מהסטרס, כן? אז לא צריך להיכנס ללחץ, כי יש הרבה דברים שאפשר לעשות בשביל ללמוד, להתמודד עם הדברים האלה בצורה יותר טובה, והרבה פעמים בתפיסה שלי, ורואים את זה הרבה מתוך העולם הפסיכולוגי, הרבה פעמים מה שמעורר את הסטרס זה לא האירוע עצמו, אלא זה האופן שבו אנחנו מתייחסים אליו. ולכן לפעמים אנחנו קצת נדע לשנות את היחס שלנו לעולם ולמציאות, זה יעזור לנו להתמודד עם הסטרס בצורה יותר טובה. עכשיו, זה לא אומר להיות מנותקים, כן? להגיד, הכל בסדר, שום דבר לא מטריד אותי, הכל מושלם, הכל מעולה. לא, לא לשם אני חותרת, אלא בעצם להסתכל על המציאות ולהגיד, זה מה שיש, אוקיי? ואת המציאות לפעמים אי אפשר לשנות, אבל את האופן שבו אני תופס אותה, על זה אפשר לעבוד. ושוב, בסוף אני אתן קצת דוגמאות לאיך אפשר לעשות את זה. עכשיו, אני רוצה רק לעצור רגע להמלצה על ספר מעולה שנכתב, ספר מדעי, אבל ספר שנכתב לקהל הרחב. מי שכתב אותו זה פרופסור רוברט צפולסקי, שהוא חוקר מוח, והוא כבר הרבה מאוד שנים חוקר את הביולוגיה של הסטרס. ממנו לקחתי את הסיפור על הזברות, מתוך הספר הזה, והוא כתב ספר שנקרא Why Zebras Don't Get Ulcers. למה זה זברות אין אולקוסים? לצערי לא תורגם לעברית, יש אותו רק באנגלית, אבל אם הנושא הזה של סטרס מעניין אתכם ואתם רוצים ככה לצלול לעומק, שזה מעבר למה שאני יכולה לעשות בשעה של מפגש, אז מאוד מומלץ. שוב, ספר שנכתב לקהל הרחב, אז לא צריך ידע מדעי בשביל לקרוא אותו, ובאופן כללי רוברט צפולסקי הוא חוקר מדהים, יש לו המון המון הרצאות גם ביוטיוב על סטרס, אז אם אתם רוצים לשמוע עוד ממנו, הוא מרצה מחונן, אפשר לחפש אותו ביוטיוב, מומלץ ביותר. בסדר? אז זה ככה איזושהי המלצה קטנה למי שרוצה איך איזה להעמיק. בואו נדבר קצת על מה קורה בגוף שלנו כשאנחנו חווים סטרס, בסדר? איזה מערכות מופעלות. אז אני אדבר על שתי מערכות. המערכת הראשונה היא מערכת שנקראת מערכת העצבים האוטונומית, שאלה בעצם, זאת בעצם מערכת עצבים שמפושטת ברחבי הגוף שלנו, והיא מפעילה או היא שולטת בפעילות של האיברים הפנימיים. בסדר? מערכת העיכול, מערכת השתן, מערכת הרבייה, לב, ריאות, כלי דם, כל מיני בלוטות הורמונליות. בסדר? כל האיברים הפנימיים שלנו בעצם נשלטים על ידי מערכת העצבים האוטונומית, כמובן. המוח מנהל את כל הדבר הזה. ומערכת העצבים האוטונומית מחלקים אותה לשני ענפים. יש ענף שנקרא הענף הפארסימפתטי, שאני אוהבת לקרוא לו, לא רק אני, קוראים לו הענף של ה-rest and digest. אוקיי? זה בעצם מצב שבו אני נמצאת בשגרה, אני לא בלחץ, שום דבר לא מטריד אותי, ואז כל המערכות הפנימיות שלי עובדות בשביל למלא את המחסנים של הגוף, כן? בין אם זה למלא אותם באנרגיה, סוכרים, כל הדברים שנדרשים לתחזוקה השוטפת, שממלאים את המצברים, אוקיי? כשאני במצב של סטרס, עכשיו נחשפתי לאיזשהו גירוי, ואני תופסת את הגירוי הזה כגירוי שמאיים עליי, בין אם זה מבחינה גופנית, בין אם זה מבחינה פסיכולוגית, הגירוי הזה יכול להיות משהו אמיתי בעולם, אבל הוא גם יכול להיות מחשבה, כמו שדיברנו קודם. מה שיקרה עכשיו זה שיתחיל להיות מופעל החלק השני של המערכת האוטונומית, שזה החלק שנקרא החלק הסימפתטי, או מוכר יותר בשמו, החלק של ה-fight, flight, freeze, or faint, אוקיי? שזה בעצם תגובת הסטרס. עכשיו, כל האיברים הפנימיים שלי יעברו ממצב שגרה למצב חירום, ויתחילו להתבצע כל מיני פעולות שהמטרה שלהם זה להכין אותי לקראת התמודדות. מה זה התמודדות? זה יכול להיות לברוח, זה יכול להיות להילחם, זה יכול להיות להתעלף, או לקפוא במקום, כל מיני תגובות שמתעוררות שאנחנו במצב של לחץ. כן, אז מה אנחנו נראה? אנחנו נראה למשל ירידה בפעילות של מערכת העיכול, כי כשאתה במצב של לחץ,
לעכל מזון זה בעדיפות נמוכה, לא משקיעים בזה אנרגיה. אנחנו נראה למשל הזרמה של הרבה מאוד דם לשרירי התנועה, וזה מתוך הכנה למצב של להילחם או לברוח. אנחנו נראה התרחבות של האישונים כדי לראות יותר טוב. אנחנו נראה פירוק מאוד מהיר של סוכרים כדי להפיק אנרגיה זמינה שהגוף יכול להשתמש בה, בסדר? אז כל הגוף בעצם מתגייס להוציא אנרגיה מהמאגרים כדי להתמודד עם איזשהו איום. עכשיו, במצב של שגרה, וזה חשוב לי להגיד, תמיד שני הענפים האלה עובדים ביחד. גם הענף של ה-Rest and Digest וגם הענף של ה-Fight or Flight, הם עובדים ביחד. השאלה היא רק האיזון ביניהם. אז כשאנחנו בשגרה, יש לי יותר Rest and Digest ופחות Fight or Flight. כשאני נכנסת למצב של איום, המוזניים מתפחים, כל הפעולות שקשורות ל-Rest and Digest יורדות, כל הפעולות שקשורות ל-Fight or Flight עולות. אוקיי? אז יש פה איזשהו סוג של המוזניים, והמטרה היא ברגע שהסטרס נגמר, לחזור בחזרה לאיזון, לא להישאר במצב שבו ה-Fight or Flight ממשיך לעבוד. אז זאת מערכת העצבים האוטונומית, דרך אגב, היא מתגייסת מאוד מהר, בשביל להיכנס לסטרס, זה עניין של שברירי שנייה, לא צריך הרבה זמן בשביל זה. המערכת השנייה שאני רוצה להזכיר אותה, מערכת חשובה, זה מערכת שנקראת ציר ה-HPA, השמות פה לא כך חשובים, אני לא רוצה להיגע אתכם, אפשר גם לקרוא לזה ציר הסטרס, והציר הזה הוא בעצם ציר שמחבר בין המוח, לבין בלוטה הורמונלית מאוד חשובה, שנקראת בלוטת האדרנל, או בלוטת יותרת הכליה, בגלל שהיא יושבת מעל הכליות, אתם רואים אותה פה מסומנת בצבע אדום. והבלוטה הזאת, בין שלל התפקידים שלה, אחד התפקידים שלה זה להפריש הורמון שנקרא קורטיזול. קורטיזול הוא הורמון הסטרס העיקרי אצלנו בגוף, הוא עובד הרבה פעמים יחד עם אדרנלין, שהוא גם הורמון סטרס. והציר הזה, אותו ציר HPA, אותו ציר סטרס, בעצם מופעל מהמוח, המוח מזהה שאנחנו עכשיו באיזשהו מצב של איום, הוא מתחיל לשלוח מסרים לבלוטת האדרנל, ובתגובה למסרים האלה, בלוטת האדרנל מתחילה להפריש רמות גבוהות של קורטיזול. עכשיו, התפקיד של קורטיזול במצב של לחץ, זה לתמוך בכל התהליכים שמבצעת מערכת העצבים האוטונומית, כל התהליכים שדיברתי עליהם קודם, הזרמה של דם לשרירים, פירוק של סוכרים, ירידה בתפקוד של מערכת העיכול, כל התגובות האלה בעצם נתמכות על ידי קורטיזול, וקורטיזול עוזר לשמר אותן לאורך זמן. והוא מופרש, באמת, כשאנחנו נכנסים למצב של סטרס, יחד עם זאת, שוב פעם חשוב לי להגיד, יש לנו קורטיזול בגוף גם כשאנחנו במצב שגרתי, כי קורטיזול מעבר לזה שהוא הורמון סטרס, יש לו עוד המון המון תפקידים אחרים, אנחנו לא יכולים לחיות בלעדיו, ואנשים שיש להם רמות נמוכות מדי של קורטיזול, סובלים מעייפות ומחולשה ומחוסר אנרגיה וכו'. בסדר? למשל, אני אתן לכם דוגמה, בבוקר כשאנחנו מתעוררים, אחד הדברים שקורים זה שיש לנו זינוק ברמות הקורטיזול, לא בגלל שאנחנו בסטרס, אלא כי זה עוזר לנו פשוט לקום מהמיטה ולהתעורר. אוקיי? אז יש תפקיד חשוב גם בשגרה, במצב של סטרס הוא נותן פוש לכל התגובת חירום, והוא עוזר לשמר אותה. עכשיו, מה שצריך להגיד על קורטיזול, זה אמרנו, מצד אחד הוא מאוד חשוב לתפקוד היומיומי שלנו, אנחנו מבינים היום, אם אני חוזרת רגע לקונספט של סטרס כרוני, שסטרס כרוני, הנזקים שהוא גורם לנו, נגרמים כנראה בעיקר מחשיפה ממושכת מדי לקורטיזול. כי שוב פעם, במצב של סטרס, הקורטיזול אמור לעלות ולרדת כשאנחנו חוזרים למצב השגרתי. אם אנחנו בסטרס כרוני, אז הקורטיזול עולה, ובמקום לרדת, הוא נשאר גבוה לאורך זמן, והרמות הגבוהות האלה של הקורטיזול, גם במוח וגם בגוף, מתחילות לעשות נזקים לכל מיני מערכות, בסדר? ולכן יודעים הם שבאמת הנזקים העיקריים של סטרס נגרמים כתוצאה מחשיפה ממושכת לקורטיזול. עכשיו, אני רק בתגובה למשהו שכותבים לי פה בצ'אט, שואלים אותי בנוגע לכל התחושות שהרגשנו קודם, כשביקשתי מכם לחשוב על משהו מטריד, האם כל זה קשור למערכת השרירים שפועלים וכולי. אז כן, כל התגובות שאנחנו חווים כשאנחנו בסטרס, שזה הבטן שמתכווצת, ולחץ בגרון, ומחנק, וקושי לנשום וכולי, אלה תגובות שמתעוררות כתוצאה מזה שכל האיברים הפנימיים שלנו
נרתמים למאמץ, וגם השרירים, כן, הקיבוץ בשרירים וכולי. אז זה פשוט הביטוי הגופני של התגובה של ה-fight or flight, אוקיי? דרך אגב, תיקחו למשל פרחת העיכול, המון אנשים בסטרס יגידו לכם שאו שכשהם בסטרס, הם כל רגע צריכים לרוץ לשירותים, או ההפך, הם בסטרס, לא מצליחים ללכת לשירותים. זה נובע מזה שמערכת העיכול, פתאום הפעילות שלה משתנה, וכולי, בסדר? אז התגובות הגופניות, זה הביטוי של באמת של התגובה של האיברים הפנימיים, של ה-fight or flight. אז מה קורה לנו כשאנחנו בעצם בסטרס כרוני? אני אתן לכם פה מין רשימת מקולת כזאת של כל מיני מערכות שהפעילות שלהן נפגעת כשאנחנו בסטרס כרוני. אני אתחיל עם מערכת החיסון, כי מערכת החיסון היא אחת המערכות שהכי מושפעות מהנושא של סטרס. כמו שאמרתי, כשאנחנו בסטרס קצר, מערכת החיסון דווקא עובדת יותר, אבל כשאנחנו במצב של סטרס כרוני לאורך זמן, לאט לאט מערכת החיסון הולכת ונשחקת בגלל כל מיני תהליכים שאני לא אכנס אליהם כרגע. ולכן באמת אנשים שנמצאים בסטרס כרוני הם בדרך כלל יותר פגיעים לכל מיני מחלות שקשורות לחשיפה לזיהומים. אז למשל, אנשים שהם בסטרס כרוני יהיו יותר פגיעים למחלות כמו שפעת, כל מיני חיידקים וכולי, ובאופן כללי מצב בריאותי פחות טוב. סטרס יכול להשפיע על הפרשה של הורמון גדילה, והורמון גדילה, למשל בילדים, עוזר להם לגבוהה, ויש הרבה מאוד מקרים מתועדים של ילדים שהיו בסטרס כרוני, ולכן הגדילה שלהם פיזית נעצרה, הם נשארו נמוכים מהרגיל. אני שוב פעם אגיד, מדובר פה בדרך כלל על רמות גבוהות של סטרס, כן? לא ילד שהוא בסטרס כי אמא לא הרשתה לו במבה, אלא ילד שהוא בסטרס כי הוא גדל בבית מזניח או מתעלל או גדל באזור מלחמה, כן? מדברים על גורמי סטרס מאוד משמעותיים. הנושא של שינה. סטרס, אחד הדברים הראשונים שהוא עושה לרוב האנשים זה לפגוע להם בשינה, קושי להירדם או קושי לשמור על שינה רציפה. ההסבר הוא די פשוט, אמרנו שכשאנחנו בסטרס כרוני יש רמות גבוהות של קורטיזול, קורטיזול הוא הורמון מעורר. ואם אנחנו בסטרס כרוני, זה אומר שגם במהלך הלילה, כשרמות הקורטיזול אמורות להיות מאוד נמוכות, הן גבוהות, וברגע שקורטיזול גבוה, אנחנו בעוררות, קשה לנו לישון, בסדר? לכן גם סטרס הרבה מלווה מצד אחד תגובה של מין דריכות וערנות, יחד עם מין תחושה של תשישות ועייפות, כן? זה קצת פרדוקסלי, אבל שני הדברים האלה קורים ביחד. התנהגות מינית ופוריות, בסדר? שאנחנו בסטרס, קודם כל החשק המיני שלנו יורד. שוב פעם, זה מאוד טבעי, אם אתה עכשיו בסכנת חיים, זה לא הזמן ללכת ולעשות סקס ולהביא ילדים לעולם. אז לאורך זמן סטרס פוגע בחשק המיני, וגם הרבה פעמים פוגע בפוריות, כי הוא מפחית את הפעילות של מערכת הרבייה שלנו. מערכת העיכול גם כן מאוד מושפעת מסטרס, הרבה פעמים התהליכים המטאבוליים, זאת אומרת, תהליכים של פירוק חומרים בגוף הולכים ונפגעים, ולכן סטרס כרוני קשור גם לכל מיני מחלות שקשורות למערכת העיכול, גם לכל מיני בעיות שקשורות לעלייה במשקל או ירידה במשקל. יש אנשים שכשהם בסטרס הם לא מסוגלים לאכול, יש אנשים שהם בסטרס אוכלים כל הזמן, בסדר? זה משבש לנו את כל המערכות שקשורות לאכילה. וכמובן, סטרס משפיע על המוח, כשהמוח נחשף לרמות גבוהות של קורטיזול, זה יכול לפגוע בתאי העצב שלנו, ולכן חשיפה ממושכת לסטרס יכולה לפגוע בקשב, זיכרון, למידה, בוודאי ובוודאי שהיא פוגעת במערכות שקשורות למצב רוח, ולכן סטרס יכול להיות גורם סיכון להתפתחות של חרדה ודיכאון וכו'. בסדר? אז כל הדברים האלה יכולים לקרות לנו, שאנחנו נחשפים לסטרס ממושך. כן, אל תדאגו, אני רואה מה שאתם כותבים לי בצ'אט. יהיה אור בקצה המנהרה, אני מורידה אתכם, ותכף אני אעלה אתכם. בסדר? אל תדאגו, יהיה בסדר. אני רק רוצה להתייחס למשהו שכותבים לי בצ'אט, שואלים למה לעתים אחרי הסטרס יש תגובה פוסט-טראומטית. אז אני רוצה, זה כאילו ממש מכין אותי לשקף הבא, שמדבר על מה שנקרא הבדלים בין אישיים בתגובת הסטרס. בסדר, אני תכף אתייחס לזה, רק עוד משהו, שואלים אותי האם זאת אחת הסיבות שקשישים ישנים פחות, חשיפה לסטרס. אז א', כן, יכול להיות שכמו שאנחנו מתבגרים, איכות השינה יורדת, גם בגלל חשיפה לסטרס, אבל לא רק בגלל זה, אלא גם כשאנחנו מתבגרים, יש כל מיני שינויים בהורמונים שלא קשורים לסטרס, הורמונים שקשורים לשינה,
אז זה גם אחת הסיבות. אז לא רק בגלל סטרס, יש עוד כל מיני סיבות למה ככל שאנחנו מתבגרים אחוז השינה יורדת. אוקיי, אז אנחנו עוברים לשאלת ההבדלים הבין-אישיים, ואנחנו כולנו יודעים שיש אנשים שיותר קשה להם להתמודד עם מצבי סטרס, ויש אנשים שיותר קל להם להתמודד עם מצבי סטרס, כן? למשל, יש מישהו שינהג ברכב שלו בדרך לעבודה, ופתאום יחתוך אותו מישהו בפראות ברמזור, ויכניס אותו לסטרס, ועכשיו יום שלם הוא לא יהיה מסוגל להשתחרר מהדבר הזה. ויש מישהו אחר שיהיה בדיוק באותה סיטואציה, ושתי דקות אחרי שחתכו אותו ברמזור, הוא יתעצבן, אחרי זה הוא ישחרר, והוא ימשיך כרגיל, לא קרה כלום, הכל בסדר. אנחנו רוצים להבין באמת מה מבדיל בין האנשים האלה, ואפשר גם למדוד את זה במעבדה. דרך אגב, אני אמרה לכם פה איזשהו גרף תיאורטי, אבל גרף שמאוד בקלות אפשר לייצר אותו במעבדה, שמביאים למעבדה שני אנשים, ובאיזושהי נקודת זמן חושפים אותם לגירוי מלחיץ, בסדר? למשל, מראים להם איזושהי תמונה מאוד מאוד שלילית, או מבקשים מהם לדבר בפני קהל, זה משהו שמאוד מלחיץ אנשים, ורואים שבהתחלה יש לי פה שני אנשים, A ו-B, בהתחלה הם מאוד דומים. אני מודדת פה איזשהו ביטוי פיזיולוגי לסטרס. נגיד שאני מודדת קצב לב, ואני רואה שברגע שחשפתי אותם לגירוי המלחיץ, קצב הלב של שניהם עולה למעלה מאוד מאוד מהר, ואז אחרי 3 דקות, פתאום מתחילים להיות הבדלים. הבן אדם שאנחנו נקרא לו B, קצב הלב שלו יורד יחסית מהר, והוא אחרי 10 דקות כבר פחות או יותר חזר למצב מאוזן. זאת אומרת, זה מישהו שברמה האישית יודע טוב להתמודד עם סטרס. מבוסת ומאוזן. הבן אדם השני שנקרא לו A, אנחנו רואים שקצב הלב נשאר גבוה, וגם אחרי 10 דקות הוא עוד לא מצליח לבסס את עצמו ולהתאזן. וזה בן אדם שפחות טוב בלהגיב לסטרס. ואם אנחנו שואלים מה מבדיל בין האנשים האלה, אז אנחנו יכולים לאפיין את זה על ידי הבדלים בתגובות המוחיות שלהם לסטרס. אני אתן לכם דוגמה לשני הבדלים כאלה. אז למשל, פה אנחנו רואים מוח אנושי, האזור שצבוע בצבע כחול, זה אזור החלק הקדמי של הקורטקס, גם הזכרתי אותו קודם בהקשר למחשבות. השם הרשמי שלו זה הקורטקס הפרפרונטלי. זה ממש החלקים של הקורטקס שנמצאים פה מתחת למצח שלנו. והאזור הזה מדבר עם אזור אחר במוח שנקרא אמיגדלה. האמיגדלה הוא חלק מהמערכת הרגשית שלנו. אחד התפקידים של האמיגדלה זה לזהות סכנות. וברגע שהיא מזהה סכנה, היא מפעילה את כל תגובות הסטרס שדיברנו עליהן. עכשיו, אנחנו יודעים היום שהקורטקס הפרפרונטלי פה, האזור הכחול, אחד התפקידים החשובים שלו זה להפחית את הפעילות באמיגדלה. הוא יכול לשלוח לתוך האמיגדלה מסרים עצביים שגורמים לה לעבוד פחות. ולכן אנחנו בעצם מסתכלים פה על מערכת של שליטה ובקרה. וככל שהקשר בתוך המוח בין הקורטקס לבין האמיגדלה יהיה יותר חזק, ככה בן אדם יהיה יותר טוב בלהיות מבוסת. בסדר? כי הברקס שאמור לעצור את תגובת הסטרס יעבוד בצורה יותר חזקה. אז אנשים שהקשרים אצלם יותר חזקים בין הקורטקס לבין האמיגדלה, הם אנשים שתגובות הסטרס שלהם יהיו יותר מאוזנות, והם אנשים שיהיה להם יותר קל לחזור לאיזון גם אחרי סטרס משמעותי, אוקיי? עכשיו, אתייחס רגע לנושא הגיל. הקשרים האלה בין הקורטקס לאמיגדלה הם קשרים שלוקח להם הרבה מאוד זמן להתפתח, והם מגיעים לצורה הבוגרת שלהם רק סביב גיל 20 או 21. ולכן גם אצל ילדים וגם אצל בני נוער, יכולות של ויסות באופן כללי וויסות סטרס באופן ספציפי, זה משהו שהוא לא פשוט בשבילם. הם יכולים לעשות את זה, אבל יותר קשה להם מאשר אנשים בוגרים שהמוח שלהם כבר השלים את ההתפתחות. ולכן בגילאים האלה, הרבה פעמים הם צריכים הרבה מאוד תמיכה מבחוץ. אנחנו, המבוגרים האחראים שמסביב, צריכים לעזור להם לבסס את עצמם על ידי זה שאנחנו מלמדים אותם כל מיני כלים לויסות, על ידי זה שאנחנו איתם, כן? נותנים להם את התמיכה, עצם זה שאנחנו שם, מחבקים, מנשקים, אומרים, אל תדאגו, הכל יהיה בסדר, אנחנו נתמודד עם זה וכולי. זה נותן להם את הוויסות החיצוני, ולאט לאט, ככל שהאזורים האלה מתפתחים, אנחנו עוברים מוויסות חיצוני, אנשים באים ועוזרים לנו, למצב שאנחנו יכולים לעשות את זה בעצמנו, אבל זה משהו שמאוד חשוב ללמד אותו. זה לא משהו שבהכרח מופיע מעצמו, ולכן אחד התפקידים החשובים בעיניי של הורים ומשפחה ומורים ומורות, זה לתת לילדים כלים טובים של התמודדות עם סטרס, ולעזור להם להיפגש עם תסכולים ואתגרים
בצורה טובה. בסדר? תכף נגיע לחלק של איך עושים את זה, ואז נדבר על זה קצת. המערכת השנייה שאני אזכיר אותה בהקשר של הבדלים בין אישיים, זה אותו ציר סטרס שדיברתי קודם, שמחבר בין המוח לבין בלוטת האדרנל שמפרישה קורטיזול. וגם פה יש הבדלים, יש אנשים שאצלם הציר הזה הוא מאוד מאוד פעיל, וזה אומר שהם מאוד מהר נכנסים לסטרס, ורמות הקורטיזול שלהם עולות נורא מהר, ויש אנשים שאצלם הציר הזה הוא קצת יותר רגוע, ואלה אנשים שנכנסים לסטרס יותר לאט, באופן טבעי יש להם פחות הפרשה של קורטיזול. עכשיו, מה שחשוב לי להגיד על שתי המערכות האלה, ובאופן כללי גם על מערכות אחרות שקשורות לביסוד סטרס, זה הדבר הבא. קודם כל, אין ספק שהמערכות האלה, איך שהן עובדות באופן טבעי, זה משהו שמאוד מושפע מהגנטיקה. בסדר? יש כל מיני גנים שקשורים להתפתחות של המערכות האלה, ויש אנשים שמבחינה גנטית יותר קל להם עם סטרס, יש אנשים שמבחינה גנטית יותר קשה להם. אתם יודעים, והגנים שלנו, אנחנו נולדים איתם, זה מה יש. אבל, וזה אבל מאוד מאוד חשוב, מעבר לגנטיקה יש גם השפעות סביבתיות, ואנחנו יודעים שבכל מה שקשור לסטרס, הסביבה יכולה להיות ממש ממש קריטית באופן שבו המערכות האלה מתפתחות. עכשיו צריך לזכור שהמוח שלנו הוא מוח פלסטי, זה אומר שהמוח כל הזמן משתנה ולומד, והמערכות האלה של הקשר בין הקורטקס לאמיגדלה, והקשר בין המוח לבלוטת האדרנל, אלה מערכות פלסטיות, אלה מערכות לומדות, ואלה מערכות שאפשר להשפיע עליהן. אז בעצם כל תרגול שאנחנו עושים, שעוזר לנו להיות יותר טובים בביסוד של סטרס, ברמה הביולוגית, התרגול הזה, למשל, מחזק את הקשרים בין הקורטקס לאמיגדלה, או הופך, למשל, את הקשרים בין המוח לבלוטת האדרנל, לקשרים שעובדים קצת פחות. בסדר? עכשיו, הדברים האלה הולכים להשתנות לאורך כל החיים. המוח שלנו פלסטי לא רק בילדות, המוח שלנו פלסטי גם בבגרות, ולכן היכולת לבסס סטרס, זה לא משהו שאו שיש לך או שאין לך, זה משהו שאתה יכול ללמוד לעשות אותו. עכשיו, חלקנו יותר קל להם ללמוד, חלקנו יותר קשה להם ללמוד, אבל זה לא משהו בלתי אפשרי, בסדר? צריך לתת לזה את הזמן. שואלים אותי מה הקשר האופטימלי בין האמיגדלה והקורטקס. אז שוב פעם, אופטימלי זה משהו שקצת קשה למדוד אותו בכלים מחקריים, אבל אני אגיד שברמה הרעיונית, הקשר האופטימלי יהיה קשר שמאפשר לי מצד אחד להגיב לאיומים באיזושהי תגובת סטרס, כי אתם כבר יודעים, כבר דיברנו על זה, למה סטרס הוא חשוב, אבל קשר שמאפשר לי לשמר את הסטרס הזה באיזושהי רמה הגיונית, שמאפשרת לי לתפקד בצורה טובה, ולא יוצאת מכלל שליטה. בסדר? אז זה קשר שמאפשר לי להגיב לעולם, אבל בתגובות מבוססות שמשרתות אותי בצורה טובה, וכך אני יכולה לקחת את הסטרס כמשהו שתורם להתנהלות שלי ופחות פוגע. בסדר? עכשיו, כל אחד צריך לשאול את עצמו, מה האופטימלי בשבילי? כן, כל אחד מכם, אתם מכירים את עצמכם הכי טוב, אתם יודעים, האם אתם אנשים ש... סטרס מטלטל אותם לחלוטין ולוקח להם המון זמן להירגע, או האם אתם אנשים שבסך הכל מתמודדים טוב, ולפי זה אתם מחליטים לאן אתם רוצים לזוז על, על הציר הזה. ואני אחזור לשאלה ששאלו אותי קודם לגבי נושא של פוסט-טראומה, כי זה קצת עובד על הבדלים בין אישיים. יש קבוצה מסוימת של אנשים שיש להם באמת פגיעות מאוד מאוד גבוהה לסטרס, הפגיעות הזאת כנראה נובעת מגורמים גנטיים, אבל גם מושפעת מהסביבה. ואלה יהיו אנשים שאצלם באמת מערכות הסטרס נדלקות מאוד מאוד מהר וקשה לחבות אותן, ובחשיפה לכל מיני אירועים טראומטיים יכולים באמת לפתח תופעה שנקראת פוסט-טראומה, שזה בעצם תופעה שבה נוצר איזשהו זיכרון מאוד חזק לאירוע הטראומטי, הזיכרון הזה כל הזמן עולה למודעות, ויחד איתו מגיעים התקפי חרדה מאוד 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 קשים, וזה הופך להיות הפרעה פסיכיאטרית, שדרך אגב לא כל כך פשוט לטפל בה, אז זה באמת מצב של איזושהי רגישות מאוד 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 חריפה לסטרס, אוקיי? ולכן אני אומרת, בואו לא נחכה עד שנחשף לאירועים טראומטיים, ואז נגיד, אוי, אוי, מה עושים עם זה? בואו נטפח יכולות של התמודדות עם סטרס בשגרה, כדי שבמצב חירום הם כבר יהיו שם בשבילנו. אוקיי, אז הגענו כמעט כמעט לסוף, ואני רוצה באמת לדבר על כמה הרגלים די פשוטים, אתם אף אחד פה לא ייפול מהכיסא, הרגלים די פשוטים שהוכחו כסופר יעילים בלעזור לנו לבסס סטרס. עכשיו, ההרגלים האלה הם נורא פשוטים ונורא אינטואיטיביים, ויחד עם זאת, אנחנו לא נותנים להם מספיק מקום בחיים שלנו,
לרוב, כן, לא רוצה לעשות פה הכללות. ואני אומרת, בואו, לפני שאנחנו הולכים לחפש כל מיני פתרונות קסם וכל מיני דברים נורא מסובכים ויקרים בשביל להתמודד עם סטרס, בואו נחזור לבייסיקס, בואו נחזיר לחיים שלנו את אותם הרגלים פשוטים שבשביל המוח, זה הרגלים שיכולים באמת לשמור עליו מפני הנזקים של סטרס, בסדר? אז בראש ובראשונה, ואני בכוונה מציינת את זה ראשון, כי זה הגורם כנראה הכי טוב, או הדבר הכי טוב שאפשר לעשות בשביל להתמודד עם סטרס, זאת פעילות גופנית. בעיקר פעילות גופנית אירובית, רוב המחקרים נעשו על פעילות גופנית אירובית. אנחנו יודעים שכשאנשים עוסקים על בסיס קבוע בפעילות גופנית, א', גם ברמה היומיומית הם מדווחים שיותר קל להם להתמודד עם סטרס, וגם לאורך זמן הדבר הזה הוא לחלוטין סוג של טיפול מניעתי כנגד הנזקים של סטרס. כי אנשים שעושים פעילות גופנית, הסיכון שלהם לחטוף מחלות שקשורות לסטרס, כמו שהזכרתי קודם, התקפי לב, שבץ, אלצהיימר, כל הדברים הלא נעימים האלה, הסיכוי הולך ויורד, לא רק בגלל ההשפעות הגופניות, אלא גם בגלל שפעילות גופנית מחזקת במוח אזורים שתורמים לחוסן. למשל, הזכרתי את הקשר בין הקורטקס לאמיגדלה, יש כבר הרבה מאוד מחקרים שמראים שפעילות גופנית מחזקת שמתקשרים, זה מאוד מאוד חשוב. כן, כתבתי, לא יותר מדי ולא בכוח. לא בכוח, כי אם מכריחים מישהו לעשות פעילות גופנית, זה בפני עצמו יכול להיות מצב של סטרס, אז לא לקחת אנשים בכוח, אלא לעודד אנשים למצוא את הפעילות הגופנית שהם מצליחים להתמיד בה לאורך זמן, בסדר? ולא יותר מדי, כי גם כשעושים יותר מדי ספורט, זה בפני עצמו יכול להיות מצב של סטרס, אוקיי? אז אם שואלים אותי ושואלים אותי כמה אני צריך לעשות, אז אני אומרת לכם כלל אצבע, וזה מה שמראים המחקרים גם, בין 3-4 פעמים בשבוע, פעילות גופנית מתונה פלוס, משהו כמו 45 דקות כל פעם, כשזה יכול להיות הליכה מהירה, זה יכול להיות ריצה, זה יכול להיות שחייה, זה יכול להיות רכיבה על אופניים, זה יכול להיות זומבה, זה יכול להיות שיעורי אירובי. אם אתם מתחברים גם לדברים כמו יוגה ופילאטיס וחדר כושר, משקולות וכולי, מצוין, אוקיי? רק אני אומרת שהרכיב האירובי הוא חשוב, אז כן, אתם צריכים להרגיש שאתם מגיעים למצב שהדופק עולה, קצת לעבוד על סיבולת לב ריאה. וזה, באמת, אני לא יכולה להדגיש כמה הדבר הזה חשוב, וכמה זה חייב להיות חלק מהרגלים שלנו, זה כמו הפעילות גופנית, זה צריך להיות בשבילנו כמו לנשום, וכמו לישון, וכמו לאכול, זה לזוז ולעשות ספורט, אנחנו לא עושים את זה מספיק. בסדר? אז עד כמה שאפשר, אפילו עכשיו במצב שבו אנחנו כלואים בתוך 100 מטר רבוע, יש המון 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 מאמנים שעכשיו מעלים כל מיני סוגים של אימונים בחינם, גם אימונים אירובים, גם אימוני כוח, אז להקפיד על הדברים האלה גם כשאנחנו גורים בתוך הבית. שואלים אותי למה יש יותר מחקרים על פעילות אירובית, השערות על היעילות, יש, אני פשוט לא רוצה להיכנס לזה ככה לקראת הסוף, אבל יש הרבה מאוד, הסברים, אוקיי? שהייה בחיק הטבע, עוד משהו שאנחנו לא עושים מספיק, וגם על זה כבר יש הרבה מאוד מחקרים שמראים שכשאנחנו שוהים בחיק הטבע, יש לזה השפעות שמפחיתות סטרס, שוב פעם, מכל מיני סיבות שאני לא אכנס אליהן כרגע, אבל לצאת לחיק הטבע זה דבר שעושה לנו טוב, המוח שלנו צריך את זה, ושוב פעם, כמו פעילות גופנית, לא צריך לנסוע למפלי הניאגרה, לא צריך לנסוע לקוטב הצפוני, מספיק לצאת לגינה, אם יש לכם גינה, או לרדת למטה, שוב, היום אנחנו קצת מוגבלים, אבל כשיהיה אפשר לצאת לפארק העירוני הקרוב למקום מגוריכם, לשבת שם 3-4 פעמים בשבוע, חצי שעה, קצת ירוק בעיניים, קצת לשמוע את הציפורים, קצת להריח את הריח של הפרחים, הדברים האלה הם חשובים, אם אתם הולכים לחוף הים, יוצאים להתבודד במדבר, זה לא משנה, קצת טבע, אנחנו צריכים את זה, בסדר? שוב פעם. 3-4 פעמים בשבוע, חצי שעה, זה good enough. מדיטציה. אז כמו שאמרתי לכם, מדיטציה זה כלי שאנחנו עובדים איתו הרבה אצלנו במרכז, ספציפית מדיטציית מיינדפולנס, כי זאת המדיטציה שפשוט חקרו אותה הכי הרבה, ומדיטציית מיינדפולנס, באמת כבר יש המון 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 מחקרים שמראים שהיא כלי מאוד מאוד יעיל להפחתה של סטרס, גם ברמה הגופנית וגם ברמה הפסיכולוגית. אנשים שמתרגלים, מדווחים על זה שיותר קל להם להתמודד עם סטרס, וזה בגלל שמיינדפולנס זאת מדיטציה שבמהלכה לומדים לעבוד עם מחשבות ולעבוד עם תחושות לא נעימות.
עכשיו, אנחנו בדרך כלל יש לנו את הנטייה להילחם במחשבות לא נעימות, ולהילחם בתחושות לא נעימות, וכל הזמן לרצות לברוח מהם. בעצם הרצון הזה לברוח הוא מאוד מקשה עלינו, כי לא תמיד זה אפשרי. רגע, אני צריכה לעשות פה מיוט למישהו. רגע. סבבה. אז מה שמיינדפולנס, חלק מהדברים שמיינדפולנס מלמד לעשות, זה לא לברוח מהמחשבות הלא נעימות ומהתחושות הלא נעימות ומהסטרס, אלא ללמוד לקבל את זה כחלק מהחיים, לא לפחד מזה, ופשוט ללמוד להכיל את זה בצורה יותר טובה ויותר מבוסתת. וכשעושים את זה לאורך זמן, אז ההתמודדות בהחלט נהיית יותר קלה, ובאמת הרבה אנשים מדווחים שזה עוזר להם, אז זה גם משהו שאני ממליצה לאמץ אל תוך החיים. אפשר להתנסות בזה, לא כולם מתחברים לזה, אבל יש כאלה שזה מאוד עוזר להם. אני אומרת, לבוא עם ראש פתוח, כי הרבה אנשים שאומרים להם מדיטציה, ישר הם בורחים מזה, כי זה נשמע להם כמו משהו רוחניקי, אבל תסמוכו עליי כחוקרת מוח וכבן אדם עם שתי רגליים על הקרקע, אני בעצמי מתרגלת, ואני יכולה להגיד לכם שגם ברמה המדעית והמחקרית, יש פה כבר הרבה מאוד עדויות שמראות שזה עובד טוב. ואני תכף אתן לכם כל מיני קישורים שדרכם אתם יכולים להיכנס לתרגולים מונחים, שלא צריך רקע קודם בתרגול, ואפשר בהחלט להתנסות בהם. הדבר האחרון, שזה קצת מתחבר לעולם של המדיטציה, זה הנושא של תרגולים של הכרת תודה. הכרת תודה באנגלית gratitude, זה היכולת שלנו בעצם לעצור, להסתכל קצת החוצה ופנימה, לזהות את הדברים הטובים שיש לנו בחיים ולהגיד עליהם תודה. עכשיו, זה נשמע סופר רוחניקי וניו אייג'י, אבל אני רוצה להגיד לכם שוב פעם שהמוח שלנו הוא בעיקר מכוון לשים לב לדברים הרעים והשליליים. ולכן אנחנו נורא נורא טובים בהתעסקות, אמרנו, עם המחשבות השליליות והתחושות הלא נעימות, וכל הדברים הנוראים שקורים לנו, וכל הדברים המעצבנים שאנשים עשו לנו וכולי. אנחנו הרבה פחות טובים, זה המוח שלנו, אין מה לעשות, ככה עובד המוח האנושי, אנחנו הרבה פחות טובים בלעצור ולשים לב לדברים החיוביים. ולכן, מדי פעם שווה באופן מכוון לעצור, ובאמת לשים לב לדברים טובים שקורים ולהגיד עליהם תודה, זה מחזק את האזורים המוחיים שעוזרים לנו להיות מבוססים, זה מחזק את האזורים המוחיים שמעלים בנו רגשות חיוביים, ותכף לסיום אנחנו נעשה ביחד תרגיל קצר של הכרת תודה, שאתם יכולים לקחת אותו לחיים שלכם ולהתחיל לתרגל אותו ברמה היומיומית. אז לפני שאני אגיע לתרגיל הזה, כי אני ממש רוצה ככה לסיים איתו, שנסיים בכיף ובתחושה טובה גם לקראת הערב חג, אני רוצה לתת לכם כמה קישורים שדרכם אתם יכולים למצוא אותנו. אז פה, אם אתם רוצים לחפש אותנו בפייסבוק וביוטיוב, פשוט תחפשו עם מילות החיפוש בעברית, מרכז סגול למוח ותודעה, ואתם תמצאו אותנו ואת התכנים שאנחנו מייצרים. יש לנו אתר, אתר הבית, אני גם אכתוב לכם בצ'אט שתוכלו להעתיק למחשב שלכם. בסדר? זה אתר הבית שלנו, www.sagolcenter.org.il. כשתיכנסו אליו, אתם תראו שבדף הבית יש כפתור שכתוב עליו מרכז ידע. אם תיכנסו למרכז ידע, אתם תמצאו שם שלל פודקאסטים והרצאות וסרטונים. דומים מאוד ברוחם למפגש שלנו היום, אתם גם תראו אותי מככבת בהרבה מהם, אז אני מזמינה אתכם להיכנס. הקלטה של ההרצאה, אני אעלה לפייסבוק שלנו, בסדר? אז אם תעקבו אחרינו בפייסבוק, אני אעלה אותה גם לפייסבוק וגם ליוטיוב, אז פשוט תנו לי כמה ימים, אני צריכה קצת לעשות עריכה, אני מניחה שמתישהו בשבוע הבא זה כבר יהיה זמין בפייסבוק וביוטיוב שלנו וגם באתר הבית. ועוד משהו אחרון שאני רוצה להגיד לכם, מי שרוצה להתחיל קצת להתנסות בתרגולי מדיטציה, תיכנסו לגוגל ותחפשו, אני כותבת לכם, מכון מודע למיינדפולנס, מדע וחברה. מכון מודע למיינדפולנס, מדע וחברה, זה בעצם המכון ששייך למרכז שלנו, שאחראי אצלנו על כל העולם של המיינדפולנס, והם פתחו עכשיו מרחב מקוון שעובד מיום ראשון עד יום חמישי, מהבוקר עד הערב, ויש שם תרגולים והרצאות ושיעורים בנושא של מיינדפולנס. מיטב המנחים שלנו משתתפים שם, בסדר? זה הכל דרך זום, זה הכל חינם לחלוטין. אז אם תיכנסו לשם, אתם יכולים להירשם לכל מיני שיעורים ותרגולים והרצאות ולהתנסות בתרגול.
ומי שרוצה לתרגל לבד, אז תיכנסו ליוטיוב ותחפשו ביוטיוב עמוס אביסר. עמוס אביסר זה אחד המנחים שלנו, והוא הקליט המון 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 תרגולים מונחים, החל מתרגולים בין בני 3 דקות ועד תרגולים בני שעה, ואתם יכולים פשוט להיכנס ליוטיוב, לערוץ שלו, יש שם פלייליסט עם כל התרגולים, ויכולים להתנסות, יש שם שלל תרגולים, תרגולים שעובדים על הגוף, תרגולים של מחשבות, תרגולים של רגשות, תתנסו ותראו אם זה, אם זה, אם אתם מתחברים לזה, בסדר? אז, אז יש לכם פה באמת שפע של מקורות מידע שאני מזמינה אתכם להיכנס אליהם, וכאמור גם את ההרצאה אני אעלה. ועכשיו אני רוצה סוף סוף לסיים, דיברתי כל כך הרבה, אני רוצה באמת לסיים עם, עם, עם תרגיל, תרגיל קטן של הכרת תודה, שאנחנו נעשה אותו ביחד, וכמו שאמרתי, אני מזמינה אתכם לשלב את התרגיל הזה לתוך החיים שלכם. ומה שאני רוצה שתעשו בדקה הקרובה, תרגיל מאוד פשוט, אני רוצה שתנסו לחשוב על 3 דברים בחיים שלכם, שאתם רוצים להוקיר עליהם תודה. זה יכול להיות דברים קטנים, וזה יכול להיות דברים גדולים, בסדר? אז אנחנו נהיה עכשיו דקה בשתיקה, כל אחד יחשוב על הדברים הטובים האלה, ותנסו לתת מקום לרגשות החיוביים שעולים כשאנחנו חושבים על הדברים האלה. אז אני אשתף אתכם בשלושת הדברים שאני רוצה להגיד עליהם תודה. הדבר הראשון זה בן הזוג המדהים שלי, שיש לו היום יום הולדת גם. ואני אומרת כל בוקר תודה על זה שהוא לידי, כשאני מתעוררת לצידו במיטה, כי הוא באמת המתנה הכי גדולה שקיבלתי בחיים שלי. אני רוצה להגיד תודה על העץ לימון שיש לי בחצר, שעכשיו גם נותן פירות מדהימים וגם התחיל לפרוח ועושה ריח מעולה בבית. ואני רוצה להכיר תודה על אנשים כמוכם שבאים ומקשיבים לי, וההרצאות האלה, כשם שהן תורמות לאנשים אחרים, אני רוצה להגיד לכם שהן גם ממלאות אותי בהרבה מאוד רגשות חיוביים ובהרבה מאוד תחושה של משמעות, ואני מאוד שמחה שאני יכולה לקחת את ה, באמת את הידע האדיר שיש לנו מחקר מוח, וככה להפיץ אותו החוצה ולעשות איתו, לעשות איתו אור לאנשים. ואת התרגיל הזה שעשינו עכשיו, אני באמת מזמינה אתכם לעשות, אפשר לעשות אותו בבוקר כשמתעוררים, אפשר לעשות אותו בערב לפני שהולכים לישון, זה תרגיל של דקה, שתיים, הוא באמת נותן המון המון כוחות, וקצת משנה את התפיסה שלנו לגבי המציאות, ותזכרו שסטרס הוא חלק טבעי מהחיים שלנו, אנחנו לא נוכל להיפטר ממנו, אנחנו בהחלט יכולים ללמוד, להתמודד איתו בצורה טובה, ולהישאר בריאים, גם במצבי חירום, אבל בעיקר, בעיקר, בעיקר בימי שגרה. אז אני מאחלת לכולנו שנחזור לשגרה כמה שיותר מהר, וחג שמח.